should ride it. אני אומר לה, what do you mean? היא אומרת לי, you should ride the rat, this is very very good, very very special food. אז אני, ואז אני אומר לה כזה, are you sure? היא אומרת, כן, טוב, אני חושב, אז יש חולדה. אני הולך ואני מסתכל על כל המאכלים, ואני מחפש את החולדה. אז אני לוקח כל המאכלים, ואני רואה את הדבר הלבן הזה וזה, ואני אומר, טוב, זה דבר כדי שאני לא יודע מה הוא, אז כנראה שהוא החולדה. אני פשוט את הלמינציה. אני לוקח את זה, והשולחן הישראלי מלא, אז אני הולך לשולחן של... או משהו, אני לא יודע. אני מתיישב סביב השולחן, ואני שומע מישהי אומרת לחניך שלה או משהו כזה, לאחד מהמדריכה אומרת לילד, This is a rat. עוד פעם, אני מסתכל על הלבן, אומר לה, Oh, this is really a rat? היא אומרת לי, yes. אני אומר, this is crazy talk, in my country it sounds crazy to eat rats. אז אומרת לי, yeah, but... But it is a rat, this is what it is. Are you sure? Yes, yes, yes. Okay, okay, בסדר. עכשיו, אז אני הולך, אני אוכל מזה, ואני אומר, the rat, taste like bread. Okay. וכמובן שאיתי לא מאמין לי שאני אומר לו שדבר לבן ועגול, שיש לו טעם כמו לחם, זה חולדה. אז הוא אומר לי שהוא לא מאמין לי. חולדה, אח בראש, אותו דבר. אז אבס בא ואומר, כן, כן, מורידים את הזנב, עושים ככה, עושים ככה. והוא מתחיל לדבר על כל מיני דברים, ואני אומר, כן, עמוס מבין במאכלים שטותיים כאלה, בסדר. אני בעצמי מתחיל לחשוב על חוות חולדות, ואני... ואיך מחזיר אותם, וכל מיני שמתפה. הוא הראה לך לחמנייה? זה מה שהראה לו? אז אתה התערב אותי על... על 20... מה? הוא הראה לך לחמנייה? מה הוא הראה לך? מי הראה לי? רגע. כדי לטעון שזה... איתה התערב אותי... רגע, אתה מקליט משהו? לא. בטח שאני לא... לא, לא לחמניה. קודם כל הכינו אותי, אמרו לי, there is a rat, and the rat is very delicious. משהו כזה. אני אומר, בסדר, the rat is very delicious. אז אני מחפש את הרת, אני רואה דבר לבן, אני אומר, אולי זה הרת. אני אוכל זה, יש לנו טעם כמו לחם. עכשיו עוד מישהי בשולחן לידי אומרת למישהו שלידה, this is a rat. הוא שם טוב, אז היא אומרת, this is a rat. אז אני אומר לה, what, this is a rat? Are you sure? Yes, yes, this is a rat. אחרי זה המסבא ואומר, לא, היא אומרת, קודם היא אמרה לבד, this is a rat. אחרי זה המסבא ומסכים איתי. אז התערבתי על איתי על 20 יאונים, שזה חולדה, ובסוף מתברר שברד הם הפכו לברץ, או משהו כזה שהם הפכו לרץ. ברץ הפך לברץ שהפך לרץ. ג'דים, כן.